ביוטופ, מוצרים אקולוגיים לטיפול בשפכים. מוצרים ביולוגיים של ביוגרין פלנט מותקנים ממיקרואורגניזמים טבעיים, בלי שינויים גנטיים או פתוגנים, עם יכולת לפרק טווח רחב של פחמימנים בצורה יעילה, ואז מזקקים זרמים מטופלים באיכות טובה. משתמשים במוצרי ביוגרין פלנט לטיפול וריפוי של אגמים ובריכות, והחומרים הללו מכשירים את התאים הטבעיים. התהליך נעשה על ידי יישום אלמנטים אקולוגיים. כך מונים ומחלקים עצות למסננים ומחזירים את החיים הטבעיים לסביבה עם סיכויים גבוהים. קרקעות מזוהמות על ידי מסננים כמו פחמימנים ממקור פטרולי כמו נפט PHA אפשר להחזירם למצב טבעי על ידי מוצרי ביוגרין פלנט. השימוש במוצרי ביוגרין פלנט במט"שים תעשייתיים או עירוניים, שמנים, שומניים ומוצרים מרחפים מאפשרים להפעיל את המערכות הללו בצורה יעילה יותר, חסכונית יותר ומתאימה יותר לתנאים הסביבתיים. בבריכות לטיפול שפכי תעשייה, מוצרי ביוגרין פלנט מאפשרים טיפול יעיל יותר ומורידים סחף ומסננים אחרים. ואז משפרים את מערך הבריכות הללו ומשחררים קולחים באיכות טובה יותר שמאפשרת מיצוב. תעשיית הפטרוכימיה מקבלת יתרונות מהביומנטיישן של ביוגרין פלנט בצורה שמייצרת יותר הרכבים ומגדילה את הזרימה ומקטינה את הצמיגות של המוצרים ומונעת את הבנייה של אבנית של החומרים הפטרוכימיים בצנרת. הטכנולוגיה שלנו משמשת לניקוי מיכלים וצנרת. המיקרואורגניזמים הקיימים במוצרי ביוגרין פלנט נדבקים לקירות הצנרת ואז מייצרים תהליך ביוכימי שמפרק כל חומר אורגני. כך מונעים סתימות וריחות לא טובים בצנרת. מפרידי שמנים, שבדרך כלל יש להם בעיות של ריחות ושמנים, אפשר לטפל בהם על ידי הקוביות של ביוגרין פלנט. ואז אין צורך בטיפול תקופתי ומניעת מטרדים סביבתיים ועלויות גבוהות של טיפול. השימוש בתבליות ביו שמשמשות בפתיחת קווים סניטריים באזורים תעשייתיים מרחיקות ריחות לא טובים. ביוטופ, מוצרים אקולוגיים לטיפול בשפכים. לפרטים נוספים ומידע תוכלו לפנות לנציגים הבלעדיים של ביוטופ טכנולוגיות בע"מ.